מה קורה חברים? סרטון חדש של Survival. כן, אנחנו בסורווייבל. בואו נשים את הבגד הזה. היי, הגנב. רק שנייה, אז אני אשים גם. שמור. לא, זה לא כמו האוטפיט שלי. הייתי עם צלף לא אני, מעניין. עובר 3 שניות. ובפעם אנחנו לא אוקיי, אני לא יודע למה אני לא יכול לקחת בודי ארמור. כי יש לך כבר. מה אתה טומטום? קיל ראשון. אני אוהב את הסורווייבל הזה. קיל שני. אני אוהב את הסורווייבל הזה. קיל שלישי. קיל רביעי. קיל חמישי. קיל שישי. וואלה, אפשר לקחת להם את הכסף, אח שלי. פאק, מאחוריי. יש להם כסף ברם. וואו וואו וואו. תטפל בהם, אני אטפל בהם. אל תמות. אפשר להצטרף אליכם? מה אמרנו לך לדבר על עוד דבר? אפשר להצטרף. רץ, תיכנס עכשיו, עד שנתחיל. הרגתי 12. בסדר, למה לבכות? אתה רוצה לראות איך אני הורג יותר ממך? בוא נראה. פשוט זורק רימון ונגמר העניין. לא צודק. צודק ביותר. יש לי פה את כל הנשקים שהם שמים. אוקיי, יורים בי ואני כמו איזה דפוק. אוקיי. טוב, אני הרגתי את כל מי שירד. הוא עליי. שלי לך אתה הקיל. מקדימה, לך. הקיל הבא שלי. ירדתי במישהו, לא יכול להיות. כן, אני מת. כמו. אני חייב שמישהו יעזור לי. מגן! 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 יאללה. וואו. נכון. נכון שאתה דרגה 77 אבל אתה יותר טוב ממני. אחרון. מי הרג יותר? בוא נראה. איך אני 6? סורווייבל. איך אני 6? אני אלוף, אמרת לי. איך? כי אמרת לי שאני אעזור לך, לא? נכון, צודק. ועזרתי. בוא תעזור לי לעלות עכשיו על הנקניקייה. אין לי כוח. מסכן הכלב, בתמונה שם נראה כאילו הכלב בתוך הלחמניה. יאללה, בוא, מתחילים. ביץ', מתחילים. יאללה, מאחורה. שים לי טוסט. שיחקת אותה. אני אגיד לך ככה, מסיימים סורווייבל. מה אתה עושה? לא יודע, רציתי לסיים כבר את הסורווייבל. אתה רק שורף אותו. נסיים אותו מהר, כמו שאמרת, עם פצצות. וואי, אתה לא מבין איזה באג. מה הבאג? וואי, איזה מן. אוי, הפתיע אותי. בוא נחכה לראונד הבא, תגמור את זה. ראונד הבא, אני חוזר. אתה השארת אותי עם 5 מיליון אנשים. כמו שאמרתי, TNT ונגמר העניין. לא, זה לעבוד, לא. נתקעתי. שומע? שומע וחצי. פאקטיס שיט. יש לך את השירותים, מקום ציבורי. נכון, צודק. יש לך הרמוגון. סנקס. תמשיך. אוקיי, אני מת. אני על פאקינג וואן שוט. ניקח ראש סנקס. אתה מת. צדקתי, סנקס. יאללה, זהו, האחרונים, לא? שני האחרונים, ביץ'. יש לך עוד אחד מאחור. קלק, שני האחרונים, קלק, אה? אתה אמרת את זה, מה אתה רוצה ממני? קח להם את הצ'יט. אם הוא יצטרף, אז בוגל, אתה יכול לדבר. אוקיי, איפה הוא? הנה הוא שם, או! יאללה. הנה. אל תמות, תמת. סוף. יאללה, חזרנו. רק עכשיו ירשום שעשית 0. 21.
יודעים שפעם הייתי בדאבל גיימרס? יאללה. היי, למה אתה לא איתנו אבל? או, הנה, צריך רק עכשיו. אותה, הנה הוא. טוב, יאללה, שלושתנו, בהצלחה. מי זה? זה פוגי! יאללה, צריכים להיות מוכנים. צריכים להיות מוכנים עם ה-RPG, שמישהו יהיה מוכן. שמישהו לא, ייקח אני לא את עם ה-RPG, RPG. זה ה-RPG הגדול. אני עם ה-RPG. לך יש אותו כבר. וואו. אוקיי, טוב, אני בוא אוהב, אני ננסה אוהב איך אותו. הסורווייבל עם סנייפר. אוקיי, הוא לא טוב כזה. Fuck this shit. Fuck this fucking shit. איפה פוגי? לא, הנה פוגי. מה זה, אני רואה אותם בתור... הנה ההליקופטר שלי, חבר'ה. חבר'ה, ההליקופטר שלי. הליקופטר, ההליקופטר שלי. פאקינג ביץ'. אבל לא... אין, שלא אני יזוז. לא פוגע. יפה. אני השתמשתי בעירייה אחת. את הבחר הזה, מישהי חבר'ה, שעשה אני לי צריך שיר קצת למשחקים, זהו, שולח לי פאק, אני מת. חבר'ה, אני צריך עזרה. לענות לו. יואו, כולם שם עשו ספאון מאחורה, יש לו ראיתי. טוב, פוגי בשבילך. אני צריך עזרה. אני מת. אוקיי, מי מת? על one shot. מה זה פה? איזה נובים אנחנו. יחיד. הכל תלוי בי, אה? תפוס איזה קובר, תפוס קובר, אחי. יאללה, אני מלא פה. יאללה, מאמינים בזה. לא, דבר חרא, איפה הוא הבן? מדרגות למעלה. יש כמה שנמצאים נראה לי בגלגל ה... איפה הם? הנה, הוא פה. צד ימין. או, דרך קיר, יפה. צד ימין. יש לך עוד שלוש, יש לך עוד שלוש. אחד מתכוון, אחד מכוון עליך. אחד מתחבב בין הצללים. שמע סילבר, אתה ראש של שונא הפארטי? מה? אתה המלך של הפארטי? איפה אתה הוסט? כן. אז פתח את הפארטי, מקודם פתח. הצטרפתי באמצע ועשיתי ספאון רחוק. זהו, עכשיו התחילו מעולה. להצטרף אנשים. פתח את הפארטי. פתוח. יפה. טוב יאללה, חזרנו לחיים בייבי. בזכות הארמד. טוב, אני לוקח בזכותי. את הכסף איפה שלהם. פוגיל? פוגיל צודק, בואו חליפות תיקחו את מגן. הכסף שלהם. זוזו שלי. יאללה, מוכנים? לקחתי. לא. אוקיי. אוש. יש פה כמה בשירותים שמתחברים. יאללה ארמד, אתה לב. לא, אבל אתם כל פה, השירותים, אל תלכו ארמד. בודדים לשם. אין לי כוח כן, לשבת. ארמד, בוא תחזור אחורה. בוא איתי לשירותים. בוא איתי לשירותים. לא, לא, וואו, עזוב. אחי, זה לא לא בא עם נשמע הומלסים טוב. לשירותים. מה, אני צריך קובר. חפש איפה... אתה יודע חפש מה? בוא מקום. איתי. בוא איתי לשירותים. יאללה, בוא. סתם. פאק דיס שיט. למה נכנסתי? מוכן? אוי לא. אוי לא, זרקתי סטיקים פה. אוקיי. בטעות. זה טוב שיעשו בעדכון זה, מחסנית שתופסת 100 כדורים. כן, הלוואי. אוי לא, בא מכונית. חבר'ה, תהיו מוכנים. רגיל, זה מכונית. מכונית זה בורחת. האייסטים? איזה אייסטים עכשיו? וואו, לחזור. איפה טייק אאוט עכשיו? מה, אני צריך להיתקע על זה עכשיו שנתיים? אתה מבין את טמטום, אני פשוט עליתי... אומייגאד. וואו, איזה וואו, לאג. אתה פשוט פיצץ את זה. טוב חברים, נחזור בסורווייבל הבא. חברים, חזרנו. אוקיי. הליקופטרים. לא. אני על וואן שוט. לא עמדתי בשום סורווייבל, עכשיו אני אמות. מהר לשירותים. חיים לא, אני לא מרשה. מה זה, אני שמעת את הירייה שלהם. אני לא מרשה. אני שמעת את הירייה שלהם. פוגיל. חפה, אוקיי פוגיל?
הנה, הנה. פוגל גם מת. פאק! אומייגאד, זה רק פאק. פוגל. פוגל, זה קשור אליך, יש לך RPG? רגע, חכה שנייה, אני כולי לחוץ תחת, אחי. לך עם ה-RPG דבר ראשון. ההליקופטרים האלה יכולים לפוצץ לך תוך שניות. פוגל. לא מבין לי, הכל אתה לא תלוי שומע? בך. אם אתה מת... גם פוגל, הוא ממתי אתה מטופל, דרגה אתה לא 441? מת נשאר לי. נראה לי משנה קודמת. לא, לא, לא מודר. לא, לא אחי, אני לא מודה, התחלתי ב-2014. ההליקופטרים האלה יפוצצו אותך, אח שלי. צא מפה זה עכשיו, הם לא ופוצץ את זזים. המסוק. חכה רגע. הנה, זה זה מה הולך לקראת שאני- עוד שנה. RPG. ככה RPG, הוא מפוצץ אותך תוך חכה, אבל יש שניות. פה עוד אנשים, הנה, בסדר. אבל אתה רואה שיש פה עוד בן אדם שמתקרב אליי, אז דקה, אחי. עזוב אותך מהאנשים, שים RPG כבר. הוא לא ישים עד השנה. אוקיי. מציע לך על ההליקופטר. הם התעסקו עם פוגיל. הם לא יודעים מי זה פוגיל. הנה, עכשיו RPG, יפה, עכשיו יפה. RPG. פייג'. תגמור! מה? זה לא... עובר. אין, תהיו מוכן. יאללה עכשיו. צא עם RPG. יאללה, עכשיו עוד יער. רק RPG. רגע, הנה. הכל תלוי בך פתאום פוגיל. אתה רואה אותו פתאום מת. אתה רואה אותו מת ברגע האחרון. ונפסענו, אנחנו מרגישים... לא רוצים לצרף אותך יותר. זהו. וואלה, זה כבר ילד, אני אעשה איך אתה פה... לא הורג זה. אותו? איך אתה לא צריך הורג אותו? בשקט. צא. לא יודע כן, שאני לא הייתי הורג מחזיר אותו תוך שניות. יפה פוגיל, יפה, ככה אני מכיר אותך, פוגיל. איזה וואן שוט מפחיד אני. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסורווייבול, תנו סאב ולייק רגע, אני אומר לך. ויאללה ביי. אני אומר לך,